לאמא שלי היה פטיש שניצלים, שאני זוכר אותו כל הילדות שלי. לא בגלל שהיה מדובר באיזה מוצר נורא איכותי, שתחת מהלומותיו נוצרו כל השניצלים שאכלתי בילדות, אלא כי אבא שלי כל הזמן תיקן אותו. הוא תיקן אותו עם דבק מגע. ובפעם הבאה, כשהראש שלו התנתק מהבסיס, אז הוא תיקן אותו עם דבק 3 שניות. ובפעם הבאה לאחר מכן, הוא תיקן את הפטיש השניצלים, עם הדבק הזה, איך קוראים לזה, שמתאבן, שהופך כזה לאבן, שכחתי איך קוראים לו. ובפעם לאחר מכן שהוא התנתק, אז הוא חיבר עם בורג וגם דבק, כדי שעל בטוח. אמא שלי הציעה, בוא נקנה פטיש חדש. הוא אמר, לא, תראי, זה מצוין, והיה מדגים לה שהכל עובד והכל בסדר. פעם אחת, בוקר בהיר אחד, בשנת 2002, שיחקנו בסלון ובמטבח, חבר שלי ואני, ואחותי הקטנה וחברה שלה, ושיחקנו במשחק מלחמה כזה. אנחנו היינו אבירים, והן היו, לא יודע מה, גם אבירות, בסדר? לא משנה, לא חשוב. אני באיזשהו שלב הייתי עם הסיר, מכסה של הסיר ועם התרווד, ואז כשראיתי אותו שולף מהארסנל, את פטיש השניצלים, ומכה באוויר כמובן, כן? מכה באוויר, לכיוונן של היריבות שלנו, אני כבר ראיתי בעיני רוחי מה הולך לקרות, כזה אני מזהה מגמות, צעקתי לו לא, אבל הוא לא הבין שאני צועק הפעם ברצינות ולא בשל המשחק, וזה היה מאוחר מדי, כי הראש של פטיש השניצלים התנתק מהבסיס, אף כמו טיל מוכוון מטרה, מוכוון לייזר, לתוך הראש של החברה של אחותי, מעוצמת המכה הוא שינה כיוון והותח בקיר, היא פשוט נפלה על הרצפה, כמו קרש, קרש חיתוך לצורך העניין. אני והוא הסתכלנו אחד על השני, אני והחבר, לא ידענו מה לעשות, שותפים לרצח, פשוט ברחנו מהבית, גדלתי בלהבים, זה ליד גבעות גורל, אולי אתם מכירים אותן מהניווטים בצבא, אני ניווטתי שם כשהייתי בורח מהבית, והתיישבנו על אחת הגבעות שמשקיפות אל ביתי, ובחוסר אחריות מוחלט לתוצאות המעשה הנורא שהיינו אחראים לו, וכשהמכונית, ההורים שלי ישנו עד אותו הזמן, כשהמכונית, זמן קצר לאחר מכן, יצאה מהחנייה, אמרתי לו, זה הסוף שלנו. הוא בטח מסיע אותה עכשיו לבית החולים, אולי ישר לבית הקברות, אני לא יודע. הסיפור הזה היה יכול להימנע, קודם כל אם היינו זהירים, זה בטוח, אבל זו ציפייה מוגזמת עבור ילדים. אם אבא שלי היה משקיע בפטיש שניצלים חדש, במקום לתקן את פטיש השניצלים הזה. באותה נקודת זמן, לא רק שאבא שלי יכול היה לקנות פטיש ניצלים חדש, אחרי 3 ניסיונות או 4 ניסיונות להחיות את פטיש השניצלים הזה, האמת היא שהוא יכול היה לקנות לאמא שלי פטיש שניצלים חדש, בכל פעם שהיא הייתה מכינה לנו שניצלים, זה כמובן לא מעשה חכם כל כך כלכלית, אבל כנראה שהיום אני הייתי בדיוק יושב על אותו הכיסא, עם אותה השכלה, אותו החינוך, כנראה, אם אנחנו מדברים רק על פטיש השניצלים הזה, ובריא באותה מידה בדיוק. אז הסיבה שבגללה, אבא שלי, ששוב, אני לא גדלתי בבית, אני כל כך גם לא בבית עשיר, אבל אבא שלי דווקא כן גדל במחסור, ואותה יעילות קיצונית, ששמורה רק למצבי שרידות מאוד מאוד קיצוניים, בהחלט הייתה יכולה להיחסך לנו, כי באותה נקודת זמן, מה לעשות, לא היה לה מקום. בפרק הזה, אנחנו נדבר על ההבדל בין קמצנות לבין חסכנות. הרבה מאוד פעמים אומרים על אנשים, במיוחד אנשים שמאזינים לפודקאסט הזה, שהם קמצנים, והם מתקנים, לא, אני לא קמצן, אני חסכן, או אני יעיל. ואיך אנחנו מוצאים את ההבדל, את האיזון הנכון, בין לחיות, כמו בני אדם נורמליים, שלא מתקנים פטיש ניצלים 4 פעמים, לבין לחסוך ולהיות באמת יעילים, על כל זה אנחנו נעמוד בפרק הזה. פתיח ומתחילים.
אגב, אני לא אשמור אתכם במתח, היא לא מתה, היא גם לא כל כך נפצעה, זה באמת היה מאוד מאוד לא נעים. לאחר שהיא נפלה כמו קרש על הרצפה, ההורים שלי התעוררו מעוצמת הבום, והיא ביקשה לחזור הביתה, והם הקפיצו אותה הביתה, וזהו, לא קרה כלום, אבל מצד שני, היא גם לא חזרה אלינו מאז. פתיח ומתחילים. אני הייתי קמצן בעברי הרחוק, והיום אני לא. למה הייתי קמצן? כי קיבלתי ירושה רגשית כלשהי. גדלתי בבית של אדם שגדל בתנאים של חוסר, ובגלל זה הפכתי להיות כמוהו. אם אתם לא תעשו איזשהו מעשה מאוד מאוד אקטיבי במהלך החיים שלכם, אתם תגדלו להיות בדיוק ההורים שלכם, וזו מחשבה מצמיתה, אני יודע, אבל גם מספקת לנו איזושהי הזדמנות להשתנות, כי אנשים כן משתנים, אבל צריכים להיות מאוד מאוד מודעים וערים לעצמכם ולמקום שבו גדלתם. וכמו שהבנתם כבר, כן, אני גדלתי בבית שבו הייתה קמצנות, גם אבי, עליו השלום, אני לא רוצה שזה יישמע כאילו אני פה מלעיז עליו, אני אומר דברים שהם נכונים, אבל נכונה גם העובדה שהוא השתנה, הוא פשוט השתנה בגיל הרבה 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 יותר מדי מבוגר. ואם הוא היה עובר ממוד, מצב שרידותי, למצב של פשוט לחיות, כן? פשוט לחיות בצורה יעילה, אבל לחיות, אז הוא לגמרי היה חיים ברמה גבוהה יותר. ואני ממליץ לכל אחד ואחת להיות כאלו. אבל בשביל זה צריך להבין את השורשים שאתם מגיעים מהם. ואותה ירושה רגשית של מצב חסכנות קיצוני, שרידותי כמעט, גרם לי לעשות כמה דברים שבדיעבד אני מתחרט עליהם. למשל, כשטיילתי בדרום אמריקה, הייתי בן 21, והטיול בדרום אמריקה עלה לי זול בצורה בלתי רגילה. אוקיי? אפילו במונחים של שנת 2010, 2011, כשאני טיילתי בדרום אמריקה, אז טיול של חצי שנה בדרום אמריקה עלה גם אז, כן? בסביבות ה-50,000 שקלים, ולי עלה 35,000 שקלים. למה? כי איפה שיכולתי לחסוך, חסכתי, פשוט כי רציתי לטייל יותר. הטיול היה לי גם מאוד מאוד זול, כי אני לא עשיתי הרבה שטויות, כן? לא שתיתי הרבה, לא סמים, לא דברים כאלה, כי זה לא עניין אותי, זה לא מקמצנות, זה פשוט כי זה לא עניין אותי, יותר עניין אותי לטייל ולראות נופים ולפגוש תרבויות וכאלה, כן, בקיצור זה מי שהייתי, זה דווקא לא נבע מחסכנות, אבל, כשהייתי באיזושהי מסיבה, כן, לא רחוק מהמלון, מסיבה ארגנטינאית, ממש כיפית, והחברים שלי רצו לחזור, ורציתי להישאר עוד קצת. אז אמרתי להם, טוב, המלון פה, כן? ואמרו לי, אבל רק, אנחנו מפחדים עליך, אז רק תבטיח לנו שאתה לוקח מונית, בסדר? אז אמרתי להם, בסדר, אין בעיה. עכשיו, יש כלל בחול באופן כללי, ובדרום אמריקה באופן ספציפי, לא הולכים לבד, לא הולכים בסמטאות צדדיות, בטח לא שיכורים, ובטח לא בחושך או בלילה. באותו ערב, כשיצאתי מהמסיבה, זאת לא הייתה בשעה מאוחרת מדי, יוצאים קצת מאוחר בדרום אמריקה, מי שמכירים, אבל זה לא היה שעה שהיא מוזרה, ויצאתי מהשער של המועדון, ממש יכולתי לראות בעיניים, 2 בלוקים משם, את המלון. יכולתי לקחת מונית לשם, זה היה עולה לי קצת כסף, אבל אמרתי לעצמי, למה? כאילו, הנה זה ממש 5 דקות או 6 דקות הליכה. ופשוט התחלתי לצעוד לשם, כי חשבתי על הכמות כסף שתישאר לי בכיס. לא עבר הרבה זמן, וממש חצי בלוק הלכתי, והרגשתי את נחת זרועם של כנופיה, של בני 17 מקומיים, שאת השיח בינינו התחילו בשני אגרופים לפנים, שלי כמובן, ומיד מצאתי סכין מונחת על צווארי.
והם אמרו לי, את החיים או את הכסף, והבחירה הייתה במקרה הזה די קלה, אמנם הייתי נורא קמצן באותה נקודת זמן, אבל רציתי את החיים שלי, והבאתי להם את כל הכסף שהיה לי, 27 פזו, שזה נכון לאז היה 27 שקלים, והם לא כל כך שמחו לראות שזה כל מה שהיה עליי. הם רצו את כל הכסף שאני מחביא, ולא החבאתי. אז הם עשו הכל כדי לדעת בוודאות מלאה שאני לא מחביא להם עוד כסף. כל זה כמובן יכול היה להימנע אם הייתי משלם 5 שקלים על מונית, אפילו שזה מרחק קצר. זה היה רגע שבו התחרטתי גם די מהר על אותה הקמצנות. ואני מאוד מקווה שאין פה כרגע אנשים שמאזינים לי ושחושבים שמדובר במשהו שניתן לפרש. ברור לכם שהייתי צריך לשלם את הכסף הזה, נכון? כי מדובר גם במונחים של השקעה, גם במונחים של ניהול סיכונים, מדובר בהחלטה ממש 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 גרועה לחסוך כסף על הביטחון האישי שלכם. אני זוכר דוגמה אחרת בדרום אמריקה, שהגעתי לתחנה מרכזית בסלבדור, אחת הערים הכי הרבה פשיעה, נכון, אותה נקודת זמן על גבי הגלובוס, והגעתי ב-4 בבוקר, ואמרתי לעצמי, אם אני עכשיו יוצא מפה, אני צריך לקחת מונית ולקחת לילה במלון, אולי אני פשוט אשאר פה איזה 3 שעות, ואני 4 שעות, פה במקום הזה, ובתחנה מרכזית בסלבדור, כן? ואני אחסוך ככה גם את המונית וגם את המלון, ואני אוכל לצאת החוצה, ללכת ברגל או לקחת אוטובוס ולשלם רק על לילה אחד. טעות חמורה, כן? ישנתי שם ליד איזה הומלס, יסתכל עליי במבט שאומר, אדוני, אתה לא אמור להיות, אני לא יודע מאיפה אתה, אבל אתה לא אמור להיות פה עכשיו. וזה באמת החלטות כל כך כל כך גרועות, שאני מאוד מאוד מקווה שילדיי לא יתנהגו כמוני. וההבדל בין חוסך חכם לבין קמצן, זה בעצם הבדל של כשל לוגי, של ניהול סיכונים גרוע. כי גם בן אדם בלי כסף, אמור לשלם את מעט הכסף שיש לו, באדם לא בלי כסף, אלא עני מאוד, באדם בלי כסף לא טס לטיול, אבל באדם עני מאוד, את מעט הכסף שלו משלם על ביטחון אישי. ופה נשאלת השאלה שכל אחד ואחת צריכים לשאול את עצמם, האם אתם עובדים בשביל הכסף, או שהכסף עובד בשבילכם? עכשיו, כסף אמור לעבוד בשבילכם. ברור שכולנו הולכים לעבודה וקמים בבוקר בשביל להרוויח כסף, זה ברור. אבל את הכסף הזה אנחנו ממירים במשהו. אנחנו לא צוברים ארגזים של כסף בבית. אנחנו ממירים או לגור בדירה, כן? בביטחון אישי, בשרידות אישית, או בהנאה, כן? או בביטחון עתידי, בהשקעה. אבל ברגע שאתם מתחילים לעבוד בשביל הכסף, שאתם מחליטים החלטה, זאת שורה מאוד חשובה בפודקאסט הזה. ברגע שאתם מחליטים החלטה שהמטרה שלה, הסופית, היא לא הנאה, אלא היא שיהיה לי, שהמספר בחשבון הבנק שלי יישאר אותו הדבר, פה מתחיל הכשל הלוגי. וזה, אני אומר לכם מהניסיון שלי, זה מה שגרם לי לא לקחת מונית איפה שנשדדתי, ולא לקחת לילה במלון, למרות שזה רק 3 שעות, במקום שבו ישנתי ליד הומלס בדרום אמריקה. עכשיו יש כאלה שיגידו, אני לא לוקח את המונית והולך ברגל, כי אני רוצה להתקרב לאיזה יעד כלכלי כלשהו, אני רוצה לחסוך השנה 100,000 שקלים, את 100,000 השקלים הראשונים שלי. מחשבה לגיטימית לגמרי, סופר לגיטימית. אבל אתם צריכים לשאול את עצמכם, האם כשאני קונה או לא קונה את הנסיעה הזאת במונית, זה בגלל זה בגלל הסיפוק, תחושת הסיפוק הזה שהתקרבתי עוד קצת אל היעד הכלכלי שלי, או הקלה על זה שאני לא חווה את הכאב של להיפרד מהכסף. כי תשובה מספר 2 היא לא תשובה נכונה. אני אומר שוב, אם אני לא לוקח את הנסיעה במונית, כי אני לא רוצה להיפרד מהכסף, זאת מחשבה לא נכונה של קמצנים. אבל אם מישהו אומר, וואלה, אני אלך ברגל, האמת שיש לי עכשיו 15 שעה, ויש מזג אוויר יפה, אני אלך ברגל, אני אחסוך את 50 שקלים האלו, גם ככה אין לי משהו אחר לעשות כרגע. ולכן, וזה יקרב אותי עוד קצת אל החיסכון החודשי שאני רוצה. סופר לגיטימי. מי שעושה את זה, לחלוטין לא קמצן. אני אחת המדרגות שאני עליתי כלכלית בחיים, וכשעברתי מדירה ישנה, על עמודים כזאת, 3 חדרים, כן? לדירה חדשה, עם מרפסת גדולה שנורא השקעתי בה, בבניין חדש, וקניתי גריל.
גריל כזה שעל גז, לארח חברים, רוצה לארח, עברתי בסחירות לדירה מאוד מאוד יפה, ואני רוצה עכשיו לארח חברים. והזמנתי גריל, והגריל הזה הגיע בארגז, והסתבר לי אחרי שקניתי אותו, שלהרכיב אותו צריך להביא בן אדם אחר, לשלם לו 500 שקלים. אמרתי, 500 שקלים? אני ארכיב את זה בעצמי, מה קרה? אני אוהב להרכיב דברים. שזה נכון, אני באמת אוהב להרכיב דברים, אבל ברגע שאני ראיתי את הגודל של הברגים ואת ההוראות, אז אמרתי לעצמי, וואלה, ייקח לי פה לפחות 3 שעות הדבר הזה. להזמין או לא להזמין? באותה נקודת זמן אני רק רוצה אני כבר גדול, כן? זה קרה לפני 3-4 שנים הדבר הזה, ויש לי עסק כבר, לא ברמה של עכשיו, אבל כאילו, יש לי עסק, והזמן שלי שווה כסף. בפועל, מה שקרה זה שיום שלם, מהבוקר עד הערב, התעסקתי בהרכבה של הגריל הזה. ממש לא נהניתי מההרכבה הזאת, זה אני יודע בדיעבד, וברור, אפילו אם הייתי רק 3 שעות מתעסק עם זה, וזה לא היה 3 שעות, זה היה יותר, ברור שזאת הייתה החלטה לא רציונלית בעליל. זאת אומרת, אם הייתי משלם למישהו 500 שקלים, הייתי בזמן הזה עושה הרבה יותר מ-500, הייתי הולך לעבוד. יש לי, בנקודת זמן הזו, אני מרוויח יותר מ-500 שקלים ל3 שעות, וגם יותר מ-500 שקלים לשעה. אז זאת הייתה החלטה מאוד מאוד לא טובה בדיעבד, וכמובן, זה הכל בדיעבד, אבל היו בה עדיין אותם השורשים של אותה ירושה רגשית שאני חוויתי. היום די ברור לי, שהייתי מזמין איש מקצוע מהרגע הראשון, אלא אם כן, אני לא מרוויח את הסכום הזה ביום. אם אני לא מרוויח 500 שקלים ביום, אז אני לחלוטין צריך עכשיו לשבת יום שלם ולהרכיב את הגריל הזה. אבל כנראה שלא הייתי קונה גריל, אם זה היה המצב שלי. בתור מי שעבר את כל השלבים, מקמצנות הישרדותית, אני יכול להעיד על עצמי, להגשמה וסיפוק, אני יכול ככה לחלק באופן גס את הדרך הזאת ל3 שלבים, באמת באופן נורא גס. הראשון זה הישרדות. למעשה, אני לא חושב שאני הייתי אמור להיות מתישהו בחיים האלה במוד הישרדותי. אבל מה לעשות, אני הרשתי את זה. כי אבא שלי כן היה כזה. עכשיו, אני סיפרתי בתחילת הפרק על סיפור לא נעים שנגרם בגלל איזושהי קמצנות, וזה נשמע כאילו אולי חלילה אני בז לדרכו של אבי. אבל האמת היא שאני מאוד מעריך אותו דווקא, כי הוא הצליח להביא את עצמו ואת משפחתו, ממצב של הישרדות, של אין כלום, למצב של יש. וזה מאוד מאוד קשה. זה למעשה השלב הכי קשה. ובגלל זה אין לי שום ביקורת על זה שהוא החליט, בחר להיות בצבא הקבע, למרות שהוא כבר היה, הוא התגייס לקבע אחרי שהוא למד באוניברסיטה, אחרי שהוא התחתן עם אמי, זאת אומרת, זאת הייתה בחירה מאוד מאוד גדולה, זה לעזוב את הבית, לחזור רק חמשושים, אבל הוא הצליח לעשות את זה כדי להביא את המשפחה שלו ממצב של nothing למצב של something, וזה דבר מאוד מאוד גדול. ואין לי מילים להביע את הערכה שלי לאנשים שמצליחים להביא את עצמם מכלום למשהו. אותם אנשים שחוסכים כל שקל לשקל, זה פשוט דבר גדול. אבל צריך להיפרד מהמדיניות הזאת ברגע שאתם כבר די מסודרים. עכשיו, די מסודרים זה ממש לא הרבה כסף. די מסודרים זה להגיע למצב שאתם לא חייבים לחסוך כסף בשביל שיהיה כסף, אלא אתם יכולים להתחיל לקנות זמן ואנרגיה של אחרים. לצורך העניין, 500 שקלים לשלם עבור מישהו שיבוא ויפתור לכם ברגע, משהו שלכם ייקח יום שלם, זאת החלטה פשוט מצוינת, ולא צריך להיות עשיר גדול בשביל זה, נהפוך הוא. אם אתם מצליחים לשמור על רצף של עבודה, על ריכוז, על אנרגיה, עם המשפחה למשל, אז זאת השקעה אפילו מצוינת.
זה לא, שימו לב, אני מעולם לא אמרתי לכם, גם פה, מעולם לא אמרתי לכם לחסוך כסף על דברים כמו לא אנשי מקצוע, ויודעים מה? גם קפה ברחוב יכול להיות, שוב, מי שאין להם כסף וקונים קפה ברחוב, אני אגיד להם, תכינו בבית. כאילו, תקדישו את 5 דקות, את 4 דקות ותכינו קפה בבית. אבל מי שזה חוסך להם כסף, זה חוסך להם זמן, זה חוסך להם אנרגיה, סליחה, לא כסף, זה חוסך להם זמן או אנרגיה, וזה פשוט כאילו מפנה להם קצת את הראש, תעשו את זה. תעשו את זה, אתם לא תהיו עשירים או עניים בגלל זה, זה כן, וואלה, 12 שקלים כל יום, במשך 20 יום בחודש, זה כסף, כן? אבל זה לא מה שכנראה יעשה אתכם עשירים או עניים, מה שיעשה אתכם עשירים או עניים, זה באיזה אנרגיות אתם תהיו, כנראה. האם אתם תהיו קפוצים ומפחדים להוציא כסף ולהשקיע כסף גם על עצמכם קודם כל, כי אתם בסוף זה ההשקעה הכי טובה שתהיה לכם בחיים, אתם. ולהשקיע, אם אתם עצמאים, אז להשקיע בעסק שלכם, זה כמו להשקיע בעצמכם, הרי מה זה העסק שלכם? העסק שלכם זה אתם. וזה מוביל אותי לשלב השלישי, כי דיברנו על הישרדות, זה השלב הראשון, פשוט פישוט החיים. פישוט החיים זה השלב השני, וזה עולה כסף לפשט את החיים, ושוב אני אומר, זאת השקעה מצוינת. והשלב השלישי, זאת הגשמה. ובשביל הגשמה, צריך להשקיע כסף. הגשמה זה לאו דווקא להקים עסק עכשיו, ממש לא, אני לא מדבר על זה. זה ההבנה הזאת שחוויות שוויתרתם עליהן, לא יחזרו לעולם, למעשה. אני נורא רציתי ללכת להופעה של קניה ווסט, כשהוא היה פה בישראל, וויתרתי על זה, שאני מאוד מאוד אוהב את המוזיקה שלו, אבל ויתרתי על זה כי אמרתי לעצמי, וואלה, האמת שזה כמה מאות שקלים עכשיו, וזה גם לנסוע, גרתי אז בירושלים, זה לנסוע למרכז, פעם הבאה, לא יודע, יהיו עוד הזדמנויות. לא היו עוד הזדמנויות, והוא גם מתפלפ ונהיה אנטישמי בזמן הזה. אז אני כנראה לא אלך יותר להופעות של קניה ווסט. זהו, הלך, ולא יודע, כאילו כן, יש אומנים שלא הלכתי להופעות שלהם והם מתו בזמן הזה. אותה הגשמה עלתה לי כסף, מוזיאונים שלא הלכתי אליהם, טיולים שלא יצאתי אליהם, עסקים שלא פתחתי או שכן פתחתי, ושמעתי פעם איזשהו יוטיובר אמריקאי, אני לא זוכר מי זה היה, שאמר, מי שקשה להם, מי שרוצים להגיע לשלב הזה, ורוצים להשתחרר מהקפיצות הזו, לכו לקבצן עכשיו, הראשון שאתם רואים, תנו לו $50-70 ולכו. ואתם תרגישו, באותו רגע אתם תרגישו כאב אדיר, ואחרי דקה אתם תבינו שלא קרה כלום. כאילו אתם עשיתם עכשיו את הדבר שאתם הכי לא חשבתם שאתם תעשו אי פעם, כאילו הדבר הכי מגונה שיש כלכלית, ואתם תבינו שלא קרה כלום. עכשיו, אני לא בן אדם שנותן $100 או $50 או 100 שקל לקבצנים, אני גם לא רוצה שיהיו לי קבצנים מתחת לבית, אז אני לא הופך את זה לקר פורה, אבל זה כן נכנס לי לראש איפשהו, זה יתיישב שם. אחר כך, כשהקמתי עסק, והתחלתי להוציא כספים, אני זוכר שבפרק סיכום שנת 2023, 2023 הייתה שנה של קפיצה אדירה עבורי, בהקמת העסק שלי, וכל הבית ספר הזה של השקעות לעצלנים, אני זוכר שסיפרתי על איזשהו מקרה, ששילמתי לאיזושהי חברה שעושה אוטומציות בעסק, כן? שילמתי להם המון כסף, איזה 20,000 שקל, ככה גם בתשלום מראש, והם פשוט עשו עבודה גרועה בצורה בלתי רגילה. וזה שבר לי את הלב, זה פשוט שבר לי את הלב. התחושה הייתה, העבודה הייתה כל כך גרועה וכל כך בעצלתיים וכל כך בחוסר חשק, שהתחושה הייתה בעצם של גניבה, הם לקחו לי את הכסף וברחו. וזה שבר לי את הלב כי זה גרם להדים ששמעתי בעבר, כמובן, מההורים שלי, שמה אתה מקים עסק, ואיזה מחשבות יש לך, והקמת ודוד שלמה הקים עסק ופשט את הרגל, זה כנראה יקרה גם לך. בבית כזה גדלתי, וזה ממש הרגיש לי כאילו הנה זה קרה, אנשים, אי אפשר לסמוך על אנשים, פשוט לקחו לי את הכסף והלכו. ואז במחשבה שנייה ושלישית, ואחרי כמה שיחות שעשיתי, הבנתי
שאני צריך פשוט לשחרר את זה. הלכו ה-20,000 האלה, לא צריך לתבוע אותם, לא צריך כלום, אני באמת, כאילו, פעם הייתי נורא קטנוני על דברים כאלה, פשוט שחררתי מזה, הלכתי לבן אדם הבא, אמרתי לו, שהיה נראה לי בסדר, אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה את האוטומציות האלו והאלו בעסק שלי, אין בעיה עם המחיר שאתה רוצה, נניח 20,000 שקלים, אבל אני משלם לך 30% בהתחלה ו-70% בסוף. הוא עשה עבודה מצוינת. לדעתי הוא היה עושה עבודה מצוינת גם אם הייתי משלם לו את הכל מההתחלה, כי אני עובד איתו עד היום, אל תשאלו אותי מי זה, אני לא חושף את הספקים שלי, אבל ה-20,000 שקלים ששילמתי בהתחלה, היו בעיקר שיעור. זה היה שיעור שהייתי צריך לשלם, ולא הייתה לי דרך לקנות אותו באופן אחר. לא הייתה לי דרך, לא לומדים את זה לא באוניברסיטה, לא אצל בית ספר לעסקים כלשהו, לומדים את זה רק מהתנסות. וברגע שאתם מבינים שכל כסף שאתם תשלמו יביא לכם משהו, אולי הוא מוחשי, אבל אולי לא, אז יהיה לכם הרבה יותר קל לפתוח את היד, והיד כבר לא תהיה קפוצה. ויד שהיא פתוחה, היא מוציאה כסף, אבל היא גם מקבלת כסף. יד קפוצה לא מוציאה ולא מקבלת. זכור לי מקרה שמישהי, לא משנה כרגע הפרטים, הייתה חייבת לי כסף. וקצת כסף, אבל, וזה היה נורא נורא לא הוגן, שהיא לא שילמה לי את הכסף הזה. ובאיזשהו שלב, אחרי הרבה מאוד זמן שהיא לא נהנתה לשום זה, הגשתי תביעה, והגענו לבית משפט, והשופט החזיר אותנו הביתה, כי משהו בזה שהיא הגישה לא היה בסדר. ואז באנו עוד פעם לבית, וזה היה פשוט איזה 1.5 שנה של טרטור. וברחוב שוקן, בתל אביב, מול הבית משפט, זה כבר היה לא כל כך מזמן, כי המשפט לקח כל כך הרבה זמן, על שטות, באמת, אני כל כך מתחרט שהגשתי את התביעה הזאת, זכיתי בה. אבל לפני שידעתי שזכיתי, נכנסתי לדיון, ובכניסה, הקדמתי קצת, הייתה קבצנית, ברחוב שוקן בתל אביב, זה דרום תל אביב, וביקשה כסף. אמרתי לה, תקשיבי, אני בדיוק נכנס פה לקנות קפה, אז אני לא מביא לך כסף, אבל את רוצה קפה אולי? הסתכלה עליי ככה, אמרה לי, כן, אם אפשר, עם 2 סוכר. אמרתי לה, אין בעיה. את רוצה גם לאכול משהו? נקנה לך איזה מאפה. כן, תודה. נכנסתי וקניתי לה קפה, וקניתי לה מאפה, או קריך, אני לא זוכר, ומברשת שיניים ומשחת שיניים, באיזה סניף, לא יודע מה, חנות נוחות כלשהי. ואיזה בקבוק קולה זירו, ואיזה משהו גם שיהיה לה לערב, לא זוכר בדיוק, אני רק זוכר שכל הקנייה כולה יצאה איזה 100-120 שקלים. יצאתי החוצה עם הקפה ועם השקית, הבאתי לה, אמרתי לה שיהיה לך אחלה יום. ונכנסתי לבית המשפט. וכשנכנסתי לשם, אמרתי לעצמי, זה לא הייתי עושה פעם. ואת זה, את הדיון הזה, את זה אני לא רוצה להגיע בעתיד. לא רוצה, זה היה פשוט קטנוניות. וזה היה רגע שבו עברתי מהשלב השני לשלב השלישי, מהפישוט אל ההגשמה, וזה באמת היה רגע מאוד מאוד משחרר. והיום על 200 שקלים, אני מקווה שמי שחייב לי 200 שקלים ומאזין לפודקאסט הזה יחזיר לי אותם, כן? אבל היום על כסף קטן, אני פשוט אומר לעצמי, זה שיעור, ועל כסף גדול אני אומר לעצמי, זה שיעור. אני יודע שלא כל אחד יכול להגיד לעצמו על כסף גדול זה שיעור, זה מובן לי לחלוטין, אבל צריך להבין, כל אחד ואחת צריכים להבין איפה הם נמצאים בשלושת השלבים האלה, של ההישרדות, של הפישוט של החיים ושל ההגשמה, כי מי שקמצנים בשלב של ההישרדות, מוצדק לחלוטין. כסף שאתה מוציא, זה כסף שלא נשאר אצלך, ואם אין לך כרגע כסף, ואתה צריך אותו עכשיו בשביל לשלם שכר דירה, אין לי טיפה של ביקורת כלפיהם. אבל אנשים שיש להם אפילו קצת, והם מתחילים לקנות בכסף הזה זמן ואנרגיה, הם אולי לא יראו את התוצאות מיידיות, אבל הם כן ישימו לב לאט לאט שהם
שהם עושים יותר כסף, כי הם פשוט מנצלים את הזמן שלהם בצורה הרבה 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 יותר טובה ויעילה, ואין נקודת זמן מדויקת שבה אתם עוברים לשלב השלישי, לשלב ההגשמה, שבו אתם לא מחפשים את אופטימיזציית היתר הזאת. אתם לא מחפשים לראות 2 שקלים על כל שקל, אתם לא מחפשים לראות החזר על כל שקל שאתם משלמים, כי כל שקל שאתם משלמים בהכרח יביא לכם משהו. הוא יביא לכם, אם לא תמורה מיידית, הוא יביא לכם שיעור, או שהוא יביא לכם משהו לא מוחשי אחר, כמו חוויה. וחוויות, כמו שאמרתי בפרק, למות בלי שקל, פרק, לא זוכר איזה, פה בפודקאסט הזה, חוויות זה השקעה מצוינת, כי היא משלמת דיבידנדים לאורך החיים. בטיול בדרום אמריקה, שטיילתי אותו בגיל 21 או 22, היום, 17 שנים לאחר מכן, אני נזכר, ואני מספר לכם על השיעורים שאני למדתי מהטיול הזה. השאלה שאני חושב שאתם צריכים לשאול את עצמכם, זה לא איך אני חוסך עוד שקל, אלא כמה אני צריך להרוויח כדי שהשקל הזה כבר לא יטריד אותי. וזה המעבר הקלאסי מיד קפוצה, שמפחדת לאבד, אבל גם לא מקבלת כלום, ליד פתוחה. תודה רבה שהזנתם לפרק הזה של השקעות לעצלנים. השקעות לעצלנים מעודד אתכם לעשות אופטימיזציה על החיים שלכם, אבל לא אופטימיזציית יתר, כי בסוף המטרה היא ליהנות מהכסף. הכסף לגמרי משרת אתכם, גם כשהוא נמצא בתוך חשבון המסחר שלכם, בתוך חשבון ההשקעות שלכם. אני בגיל 32 עזבתי עבודה מאוד נוחה בהייטק, לקחתי את הסיכון הזה של להקים עסק, ולמרות שלא הייתה לי הכנסה, למרות שהייתי מאורס, למרות הכל, החלטתי ללכת על זה, פשוט כי ידעתי שיש מאחוריי גב. הגב הזה לא היה ההורים שלי, ולא היה, לא יודע מה, איזושהי ירושה או משהו כזה, הגב הזה היה נטו תיק השקעות שחסכתי והשקעתי, והיה לי תיק השקעות באותה נקודת זמן בגיל 32 של 600, 700, 800 אלף שקלים. אי אפשר לפרוש עם תיק הזה, אבל לחלוטין, בחור בן 32 יכול לקחת סיכון בגיל שבו נטילת סיכון משפיעה על כל החיים שלו לאחר מכן. אני מאוד מקווה שגם אתם לא תיפלו למלכודת אופטימיזציית היתר, ולא תשנו ליד הומלס בתחנה מרכזית בסלבדור, ולא תלכו ברגל באיזה עיר בארגנטינה בסמטה חשוכה באמצע הלילה שיכורים, בשביל לחסוך כמה שקלים, כי אופטימיזציית היתר הזו זה פשוט ניהול סיכונים גרוע מאוד, מסכן את הנכס הכי יקר שלכם, שזה החיים שלכם, וגם לאחר מכן, איכות החיים שלכם. אחרי שאתם עוברים את השלב ההישרדותי, יש את הזמן שלכם ואת האנרגיות שלכם, ולאחר מכן גם כן את איכות החיים שלכם. אני מאוד מקווה שמצאתם את עצמכם על הסקאלה שבין 0, כן, בין הישרדות להגשמה, איפשהו בפרק הזה, ושהוא יגרום לכם ליהנות קצת יותר מהחיים שלכם, כי בסוף זו המטרה שלי בכל המפעל הזה של השקעות לעצלנים. אם אתם רוצים את הספר או רוצות את הספר, ייכנסו לקישור שבתיאור הפרק. אם אתם מאזינים לי בספוטיפיי, בואו שימו עוקב ותדרגו את הפרק הזה, תדרגו את הפודקאסט לפי כמה שאתם נהנים ממנו. זה מאוד מאוד עוזר לאנשים אחרים לשמוע על הפודקאסט הזה וגם כן ליהנות ממנו וללמוד כל מיני דברים שאני למדתי ועוד אני לומד בחיי. תודה רבה לכם, וניפגש בפרק הבא של השקעות לעצלנים.